שלום לכולם. אנחנו עכשיו שיחקנו בפרק הקודם מסו. שיחקנו בבייסבול, ובשני פרקים הקודמים שיחקנו טניס, והיום אנחנו נזרק בבאולינג, חברים. כן, כן, באולינג. אני רוצה שכל כולם אוהבים באולינג. עוד פעם, אני מי לא מכיר באולינג? בימי יום הולדת בחוצה הכחולה, בימים מוזרים. באולינג, באולינג, איך אתה מדובב את הסבית? אבל איך אתה מוחץ A ואז...
אחד צריך רמל. אה, איזה מעתיקה. וואי, זה צריך גרוע, אחי. למה זה עושה לי גרוע? אתה עושה את המלונה. מה? אז מה? איך אני אמור לך? עוד פעם עושה את המלונה. אז מה זה? מה, איך עושים לא מלמטה? תסתכל לך אני עושה. אני לא חושב יותר מדי. ספר.
עשר. רון, הסולל אחד עשה. כן, אני יודע. אז נעשה עוד פרק ונסיים? כן. סטרייק, סטרייק! וואו, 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 וואו! בסוף, נבירים. גיים פיניס. חברים, אני ניצחתי היום. זה היה משחק לא פה, לחיצת ידיים. מול המצלמה, לחיצת ידיים. אה, סכנים ידינו! טוב, נתראה בפרק הבא. נתראה בפרק הבא, חברים.